כן, ומשקר את עצמו שהוא רק בן אדם. מה זאת אומרת? לא כתוב פה אדם משקר את עצמו שהוא בן אדם, אבל הוא אלוהים. כתוב פה משקר את עצמו שהוא רק בן אדם. אתה נכון שאתה בן אדם, אבל אתה לא רק בן אדם. אתה גם אלוהים, או אתה גם רק אלוהים. אתה, השקר יש, קודם כל, זה לא שאני אומר, אתה משקר את עצמך שאתה בן אדם ואתה אלוהים, זה אתה משקר את עצמך שאתה חושב שאתה רק בן אדם. טוב, אני מודע שיש נפרדות, אבל זה לא רק יש נפרדות, יש עוד משהו. יש נפרדות, יש רק נפרדות, אבל יש גם רק אחדות. ויש גם רק נפרדות וגם אחדות. ויש גם אין לו זה ולא זה. יש עוד דברים. מה אתה נאחז לי רק בבן אדם? יש עוד דברים. אל תאחז לי רק בזה. יש עוד דברים. נכון שאתה ממש רוצה את זה.